בעזרת השם יתברך, ספר התניא, פרק ט'. פרק ט' זה התנגשות. כלומר, שעד עכשיו דיבר, לימד אותנו על הנפש האלוקית וכוחותיה, ואיך שהיא פועלת, ועל הנפש הבהמית, החיונית, ו... שכל מיני דברים שהיא מתעסקת בהם, ועל הקליפות, קליפת נוגה והקליפות הזה, ושדין יהודאים, שדין אוכראים, שזה כל מיני יצרים, יצר לדברים מותרים, יצר לדברים אסורים. בסוף פרק ח' הוא דיבר על העיסוק בחוכמות, בחוכמות אומות העולם, שגם הוא יכול להיות בעייתי, אם הוא לא נעשה לצורך איזה מטרה, או ש... כדי להשתמש בזה לפרנסה, או יודע להשתמש לעבודת השם, וכו'. עכשיו, מה לעשות? יש לנו נפש אלוקית, ויש לנו נפש בהמית. ועכשיו, בגוף שלנו יש כל הזמן מאבק. אז מעכשיו, הוא יתחיל לדבר על המאבק, על המאבק שליטה. יש כל הזמן מאבק שליטה, זה כמו ש... יש לך, אתה חושב אולי שאתה שולט, אבל יש לך דיפ סטייט. ויש לך שהם בעצם שולטים. ויש בכל מיני קונספירציות, מי באמת שולט. אז טוב, אז עכשיו אנחנו נתחיל. פרק ט', והנה מקום משכן, נפש הבהמית, שמקליפת נוגה, בכל איש ישראל. מה? אה, לא, זה לא, זה לא זה. אתה יודע בעל פה. לא, אני למדתי, אני לומד, אם יש את הניתניה כל יום. אה, נו, אז מה, אתה כבר יודע. טוב, כדום, הרי הטלפון שלו נעלם לי. אה. כל יום לא בטיטניה, של אותו יום. מה, אין שמה? אין שמה. תודה רבה. פרק ט', והנה מקום משכן. נפש הבהמית שמקליפת נוגה בכל איש ישראל הוא בלב. בעצם מה שהוא ילך לומר עכשיו, שזה נכון שכל, גם הנפש הבהמית וגם הנפש האלוקית, יש להם את כל הכוחות, כל כוחות הנפש, שזה חוכמה, בינה ודעת וחסד ועמידות וכולי, המוחין והעמידות. אבל לשלוט, כאילו, מה מרכז השליטה? נקרא לזה ככה, בגוף של האדם. איפה עיקר מרכז הכובד, מרכז השליטה של הנפש האלוקית, ואיפה של הנפש הבהמית? אז הנפש הבהמית, עיקר המקום המשכן שלה, זאת אומרת, שם היא שוכנת. כמו שאנחנו אומרים, משכן, שאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא שוכן, ועשו לי מקדש ושכנתי, ושכנתי בתוכם, שכינה, מה הכוונה? הכוונה ששם יש יותר גילוי. הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, והוא מחיה את הכל וכו'. אבל יש מקום שבו הוא מתגלה. אז אותו דבר, יש לנו כוחות שונים ומשונים של הנפש שלנו. אז זה ברור שאם אני, כוח המחשבה, הוא מתגלה במוח. זאת אומרת, המוח הוא הכלי המוכן לכוח המחשבה, לדוגמה. עכשיו, באופן כללי, שהנפש הבהמית, העיקר אצלה, העיקר אצלה זה הלב. העיקר זה הלב. הרגש. כן, הרגשות, החוויה. הסתכלתי גם היום בפירוש של הרב עדין אבן ישראל, אז הוא אומר שזה זה שהאדם מרגיש את האני שלו, את החוויה האישית, האנוכית, האגואיסטית, אפשר לקרוא לזה, זה כאילו החוויה שבלב, שהיא מפעילה את כל האדם, וזה נפש הבהמית. נפש הבהמית זה שהוא מרגיש את עצמו. אז עוד פעם, זה בלב, עכשיו הוא מדייק.
מקום משכן נפש הבהמית שמקליפת נוגה בכל איש ישראל הוא בלב, בחלל שמאלי שהוא מלא דם. נמשיך עוד קצת, הוא כתיב כי הדם הוא הנפש. אז בעצם אנחנו יודעים היום, אנחנו יודעים שהלב יש לו בעצם ארבעה חדרים, ככה זה נקרא, ויש לנו את מחזור הדם. עכשיו, הסתכלתי קצת בספרים לראות איך הם מסבירים את זה, אז הרב עדין הוא אומר שזה לא כל כך, הוא לא יודע כל כך איך זה מתאים עם התיאור האנטומי של הלב של היום, אבל ראיתי אחרים שהם כן מסבירים את זה, ש... לא, לא, מה שאנחנו יודעים היום זה ככה, על מחזור הדם. מה הוא אומר פה? הוא אומר פה שהחלל השמאלי שבלב הוא מלא דם, בהמשך הוא יגיד על החלל הימני, אין בו דם. עכשיו, מה הכוונה? הרי הדם עובר שם גם בימני וגם בשמאלי. אז הכוונה היא כזו שהמחזור הדם הוא הלב, בחלל השמאלי, מהשמאלי יוצא הדם, השמאלי מזרים את הדם לכל הגוף. החדר השמאלי מזרים את הדם לכל הגוף, ואז, רגע, כן, ואז הדם, אחרי שהדם חוזר מהגוף, זה מה שנקרא מחזור הדם, אני הסתכלתי קצת כאילו, ראיתי שפעם, אני יודע, היוונים וזה, הם לא ידעו את מחזור הדם כמו שאנחנו יודעים. הם חשבו שהלב שולח דם, אחרי זה הדם נספק באיברים וזה. הם לא ידעו שזה מחזורי. שזה סירקל. אז עשו הקזת דם, כן. אז לפחות כאילו ברפואה של היוונים והרומאים וזה, אז הם לא ידעו בדיוק את המחזור הדם, שזה מחזור, שזה מחזורי. עד שגילו את זה לפני 500 שנה או יותר, היה שם גם איזה רופא אחד מהיהודי אחד, שכחתי את השם שלו, ממשפחה של אנוסים. אחרי זה הוא חזר ליהדות, שהוא גילה את זה, ואחרי זה עוד אחד, הרווי אולי קראו לו, לא זוכר, קיצור, עוד איזה אנגלי אחד, שהם גילו בדיוק איך מחזור הדם. אז איך זה הולך? אז נגיד מהחלל השמאלי, הלב שולח דם לכל הגוף, והאדם חוזר מגיע לחלל הימני שהדם הוא ריק כאילו, בלי חמצן, ואז משם, מהימני, הוא הולך לריאות. יש מה שנקרא למחזור הקטן, הוא הולך לריאות, אם אני לא טועה, בריאות הוא סופג את החמצן, אוקסיג'ן, איך זה נקרא, נכון? בריאות הוא סופג את החמצן, ואז הוא מגיע לשמאלי, ואז הוא שם עם החמצן, הלב שולח אותו לכל הגוף. אז בעצם כאילו, זאת אומרת, זה תפקודים שונים של הימני והשמאלי. אז הימני הוא בעצם, הוא כאילו מקבל את הדם ושולח אותו לקבל חמצן בחזרה. אז זה נקרא שכאילו אין בו דם, זאת אומרת, הוא לא שולח את הדם לגוף. השמאלי, שהוא שולח את הדם לגוף, אז זה נקרא שהוא מלא דם. ככה אפשר להסביר את זה. עכשיו, בסדר, נעזוב עכשיו את התיאור הזה, אני בכלל לא בטוח שאני דייקתי. אז העיקר זה ההבנה הזאת, שהחלל השמאלי הוא מלא דם, וכתוב, הוא כבר הביא את הפסוק הזה, כי הדם הוא הנפש. הדם הוא הנפש, פירושו של דבר, כמו שאנחנו יודעים היום, הדם זה כוח החיים שלנו, והנפש הבהמית היא ממש כאילו נקשרת בדם. אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא רופא כל בשר ומפליא לעשות. אז כתוב בשולחן ערוך והרמ"א מה זה מפליא לעשות, שהוא קושר דבר רוחני בדבר גשמי. הפלא הזה שהנפש היא קשורה בגוף, אז הנפש הבהמית, הקשר שלה הוא כאילו דרך הדם. לכן זה נקרא הדם הוא הנפש, לכן אסור לאכול דם וכולי. אז עכשיו, כיוון שהדם, שהוא הנפש, כאילו משכן הנפש הבהמית, אז הוא מתייחס כאילו לחלל השמאלי של הלב, זאת אומרת, כאילו עכשיו חצי לב, עכשיו כאילו יש לי, אני צריך לחשוב כאילו שהלב שלי חצוי לשניים. זאת אומרת, יש לי חלק של הלב, הלב בלשוננו הוא נקרא מרכז הרגשות, מרכז החוויה וזה, אז איפה שאני מרגיש, כמו שהבן אדם אומר, כאילו, מה אני מרגיש את החיים? אני מרגיש את דפיקות הלב. גם
שהבן אדם הוא, שיש לו רגשות, אז הלב מאיץ, הלב זה, בן אדם מתרגש, אז יש לו פה, הלב שלו דופק חזק, בן אדם בחרדה, הלב שלו דופק חזק, בן אדם רגוע, הלב, אנחנו מרגישים את החיים שלנו, את החיים הפשוטים בלב. אז כאילו, אבל הלב הוא חצוי לשניים. יש לו חלק אחד, שהוא החלק, מה שנקרא שהוא מלא דם, ככה הוא מוגדר, שזה מרכז החיים של הנפש הבהמית. תחושת החיים של הנפש הבהמית. שהוא מלא דם, כתוב כי הדם הוא הנפש. ולכן, כל התאוות והתפארות וכעס ודומיהם, הם בלב. זאת אומרת, הרי אמרנו שהנפש הבהמית יש לה את כל מיני מידות, מידות רעות שהן באות מהנפש הבהמית. דרך אגב, גם הוא אמר שיש גם מידות טובות של הנפש הבהמית, אבל כרגע הוא מדבר על, הוא אומר, תאוות, התפארות, כעס ודומיהם. נותן פה שלוש דוגמאות. כן, יש לנו בפרק א', אז הוא דיבר על המידות הרעות של הנפש הבהמית, הוא דיבר על כעס וגאווה ו... תאוות ועוללות וליצנות והתפארות. פה, כאילו שזה מה שנקרא של ארבע יסודות, ארבעה יסודות. פה הוא מזכיר שלושה דברים. תאווה, התפארות וכעס. מעניין שהוא לא מדבר על גאווה. טוב, אז הוא, אז שלוש דוגמאות. תאווה, שהתאווה זה תאווה זה ברור לנו שאנחנו מרגישים את זה בלב, כי התאווה זה התייבה, כן? המשיכה, המשיכה, התאווה זה תאווה, תאוות אוכל, תאוות מין. כל התאוות, וגם התפארות, התפארות, בעצם התפארות זה דומה לגאווה, כן? התפארות זה, נכון, התפארות זה דומה לגאווה, אז ההתפארות והכעס, אז הוא נותן דוגמה, גם שדברים שהם, הייתי חושב שהם לא ממש פיזיים, אבל בכל זאת, איפה אנחנו מרגישים את כל המידות הרעות האלה של הנפש הבהמית, אנחנו חווים אותם בלב. זה נקרא שהמשכן, המשכן של הנפש הבהמית הוא בלב, והיא שולטת שמה, שמה היא נמצאת. עכשיו, מה הכוונה? זה לא הכוונה שזה רק רגשות ורק אמוציות ורק דחפים, אלא שמשמה הוא מעלה ומתפשטות בכל הגוף, וגם עולה למוח, או עולה או עולה אולי, הנפש הבהמית עולה, למוח שבראש, לחשב ולהרהר בהם, ולהתחכם בהם. כמו שאדם מקורו בלב, ומהלב מתפשט לכל האיברים וגם עולה למוח שבראש. זאת אומרת, זה לא שאני אומר שהכל רק רגשי, שזה רק בלב. הלב זה העיקר, אבל מהלב, זאת אומרת, הלב מושך אותי לאיזה משהו. הנפש הבהמית, כמו הבהמה, הבהמה זה לב. חז"ל אומרים על כלב, למה נקרא כלב? כולו לב. שהוא רק לב. כן, הוא עקבני. כן, עכשיו כמה שתראה... מהדול כפנה כן. עכשיו כמה שתראה בעלי חיים שהם מאוד מאוד מתוחכמים וזה וזה. בסופו של דבר, כאילו, בהשוואה לאדם, זה הכל אינסטינקטים, הכל דחפים כאלה. אז מה שנקרא אצלנו, אצלנו אנחנו קוראים לזה לב. אז כאילו, פה הנפש הבהמית. עכשיו, אלא מה? הלב הוא מפעיל את כל הגוף. זאת אומרת, כמו שהאדם, כמו שהלב שולח דם לכל הגוף, כולל למוח, שהמוח, אם המוח לא מקבל דם, אז זה זה. אז אותו דבר, הדחף והרגשות, הכוחות של הנפש הבהמית, הם מהלב מגיעים לכל הגוף, כולל גם לראש. זאת אומרת, שאם יש לי לדחף של הנפש הבהמית, הנפש הבהמית, הכל מתחיל מהלב, מתחיל מאיזשהו דחף של הלב. אז יש לי איזו משיכה למשהו, ואז אני מתחיל לחשוב, הרי יש, גם לנפש הבהמית, יש לה חוכמה, בינה ודעת, אז אני מתחיל לחשוב, איך הוא אומר, מתחיל, עולה למוח שבראש, לחשוב ולהרהר ולהתחכם, ואת קודם כל בכלל עצם העובדה שזה, שאני יודע מה אני רוצה. זאת אומרת, זה מתחיל מאיזשהו דחף, ואז אני אומר לעצמי, אני רוצה את זה, אני חושב על זה, אני מהרהר על זה, ואז אני כבר יכול גם להגיע לתכנון, זאת אומרת, זה יכול לדבר מאוד מאוד חכם. כן, אני כדי להשיג את הסטייק שאני רוצה, אני קם בבוקר והולך לעבודה ואני עושה הרבה דברים שבסופו של דבר יכול להיות שמה שמניע זה הנפש הבהמית. אבל הנפש הבהמית היא מפעילה את המחשבה ואת המחשבות שלי ומערער. כן, מפעילה את כל הגוף, כן, כמו שאני מפעילה את כל הגוף, כולל גם את המוח. זאת אומרת, יש בנפש הבהמית, יש לה כוחות, כוח של מוח, אבל העיקר זה מהלב, זה מתחיל מהלב.
זה, לכן זה נקרא שהנפש הבהמית בגוף היא המקום, הממלכה שלה זה הלב. ששמה... השיים והטיבה... נכון, נכון, הוא יביא את זה בהמשך, נכון? הוא יביא את זה בהמשך הספר, שנדמה לי שהרשעים הם ברשות ליבם, ככה חזל אומרים. מה הכוונה? שהנפש הבהמית היא שולטת בהם. תאבות. כן, הנפש הבהמית באופן כללי היא שולטת. כן, זה לא רק תאבות, זה כל המידות הרעות, כן? הנפש הבהמית. או נגיד את זה במילים אחרות, שהוא שם, שהבן אדם חושב על עצמו, שם את עצמו במרכז. הוא לא... אין דברים מבחוץ, אין הקדוש ברוך הוא. רק על עיקר החוויה זה אני רוצה, הכל מתחיל מאני רוצה, אני רוצה, אני רוצה אוכל, אני רוצה נשים, אני רוצה כסף, אני רוצה כבוד, אני רוצה לשליטה, כל הדחפים האלה של הנפש הבהמית שאני רוצה, ואז בגלל שאני רוצה, אז אני הולך ואני עושה ואני חושב, והמוח שלי עסוק כל הזמן בדברים האלה, זה ככה עובדת הנפש הבהמית. עד כאן הנפש הבהמית. מה הנפש האלוקית? אך, בנקודה פה, אך מקום משכן נפש האלוקית הוא במוחין שבראש, ומשם מתפשטת לכל האיברים, וגם בלב, בחלל הימני, שאין בו דם, כמו שכתוב, לב חכם לימינו. נעצור את זה שנייה. אז הנפש הבהמית, היא נמצאת, היא בעיקר בלב, המשכן שלה בלב, והמשכן של הנפש האלוקית, הוא בראש. זאת אומרת, אנחנו למדנו בהתחלת הספר שיש, תמיד יש את המוחין ואת המידות. יש חוכמה, בינה ודעת ויש את המידות של הלב. אז בנפש הבהמית, העיקר זה המידות. המידות הם, המנוע הוא במידות. בנפש האלוקית, המנוע הוא השכל. זה מתחיל מהשכל. אבל זה לא שעוד רגע הוא יסביר, זה לא שזה לא, שהלב הוא לא חשוב. כתוב, רחמנא ליבא בעי. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב, ולעובדו בכל לבבכם, כן, כן, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, הלב הוא מאוד מאוד חשוב ועיקרי בעבודת השם, אבל הנפש האלוקית היא קודם כל, היא שוכנת במוח. עכשיו גם מה המוח, כאילו, במוח אנחנו, האדם יכול להכיר את הדברים שיש חוץ ממנו. אם יש לי רק את הלב, אז כאילו, אני מכיר רק את עצמי. כל השאר, כל העולם כולו משרת אותי. כמו שחושב תינוק. תינוק נולד, אז הוא מכיר רק את עצמו, הוא חושב שהאימא זה רק איזה צינור של אוכל. לאט לאט הוא מכיר, הוא מתחיל להכיר עוד דברים. אבל בכלל הוא בטוח שכל העולם מסביבו. מה, הוא כאילו, הוא מלך העולם. נכון. כתוב, תינוק הוא כמו מלך. כולם, הוא רק בוכה, כולם רצים אליו. זה... הוא אומר, הוא העולם. זהו, בהתחלה אפילו, כן, בהתחלה הוא חווה רק את עצמו. הוא יודע, את עצמו הוא מכיר, הוא חושב שכל השאר זה כמו איזה תמונות כאלה מסביב. לאט לאט הוא מבין שזה גם... לאט לאט הוא גדל, זה לוקח לו זמן. זה לוקח זמן עד שבן אדם מבין שיש עוד אנשים חוץ ממנו. אז בהתחלה, שהוא ממש תינוק קטן, אז הוא לא אכפת לו להכאיב לאחרים, כי הוא לא קולט שזה מישהו אחר. אחרי זה הוא גם פתאום מבין שהוא מכאיב לו, אז הוא כאילו, זה גם בן אדם, זה זמן של התודעה שלנו. אז זה לאט לאט השכל שלנו, הוא מתחיל לתפוס פיקוד. אנחנו מבינים שיש עוד משהו חוץ מאיתנו, יש עוד אנשים, ויש גם הקדוש ברוך הוא, שברא את העולם. אז המקום משכן הנפש האלוקית, שיכולה, שאני יכול גם להסתכל על עצמי כאילו מבחוץ. מה, ככה ראיתי, אני רואה שיש כאלה שהם, מסבירים ככה את ההבדל בין האדם לבהמה. הבהמה גם, היא רואה את עצמה, היא לא... אנחנו יכולים לדבר על עצמנו, לנתח את עצמנו מבחוץ, כאילו, בצורה אובייקטיבית. כאילו, לא רק לחיות את עצמי בצורה סובייקטיבית. אז עוד פעם, הנפש האלוקית, היא נמצאת במוח שבראש. היא שוכנת שם. ומשם, מרכז הכובד הזה, היא מתפשטת לכל האיברים, וגם בלב... זאת אומרת, היא לא מזניחה את הלב, אבל איפה היא פועלת בלב? כאילו במקום אחר. לכן הוא חילק את הלב לחלל ימני וחלל שמאלי. ראיתי שמביאים שזה, המקור של זה הוא נמצא כבר בזוהר, משהו כזה שיש את הלב החללים בליבה, לא הספקתי לפתוח בפנים, שיש ימני ושמאלי. יש ימנים ושמאלנים. כן, דוד. אז... הימני. אז פה צריך, אבל פה צריך גם ימין וגם שמאל. לא ימין ולא שמאל, רק רבנו הגדול.
עמוד הדמצאיתא זה נקרא. צריך לתח את האמצע שהוא כולל גם את הימין וגם את השמאל. אז איפה הנפש האלוקית מתפשטת בלב? בחלל הימני. הנפש האלוקית שהיא, שיש לי, עוד רגע הוא יגיד שיש אהבה וכו', יש לנו בלב, הנפש האלוקית, היא פועלת בלב. היא פועלת בלב, זה נקרא שהיא פועלת בחלל הימני. חלל הימני, הוא אומר, אין בו דם. מה הכוונה אין בו דם? שוב, אנחנו יודעים היום שהאדם עובר דרך, גם דרך החלל הימני, אבל זה, שם האדם, משם האדם חוזר לריאות כדי לקבל את את החמצן וכולי, זה לא משם, זה לא שהאדם יוצא משם לכל הגוף כמו החלל השמאלי. אז זה נקרא שהוא כאילו פחות, הוא פחות מגושם החלל הימני. ובכל מקרה כרגע, שוב, לא חייבים דווקא להיכנס לתיאור הפיזי, פיזיולוגי של הלב, אלא להבין שיש לנו כאילו זה שני מוקדי כוח בתוך הלב, בתוך המרכז הרגשות שלנו, בתוך מרכז הרגשות שלנו בלשוננו, אז יש את הרגשות הנמוכים יותר, הטבעיים, הבהמיים, הנמוכים, ויש את הרגשות העדינים יותר, שהרגשות העדינים יותר זה הרגשות של הנפש האלוקית, שעוד רגע הוא יפרט אותם, שהם ממש תוצאה של המוח. עכשיו הוא ייתן דוגמה. וגם בלב בחלל הימני, שאין בו דם, כמו שכתוב, קודם כל מביא פסוק, לב חכם למינו, ופה זה רק חצי פסוק, ולב כסיל לשמאלו. בעצם הוא יכול להביא גם את זה, הוא לא הביא את זה, אבל בעצם זה כל החלוקה שיש לו פה, בין החלל הימני לחלל השמאלי. זאת אומרת, זה הפירוש הפנימי של הפסוק, לב חכם למינו, ולב כסיל לשמאלו. זאת אומרת, שהחוכמה האלוקית, הנפש האלוקית, היא שייכת לצד הימין. הנפש הבהמית היא שייכת יותר לצד השמאל. עכשיו הוא יסביר, והיא, זאת אומרת, איך זה מתבטא הנפש האלוקית בלב, בחלל הימני של הלב. והיא אהבת השם כרשפי שלהבת, מתלהבת בלב משכילים, המבינים ומתבוננים בדעתם אשר במוחם, בדברים המעוררים את האהבה. אז הוא נותן פה, ייתן פה שתי דוגמאות. שתי דוגמאות לנפש האלוקית הפועלת בלב, בחלל הימני של הלב. הדוגמה הראשונה זה אהבה, אהבת השם. עכשיו, אהבת השם זה לא, כמו אהבות אחרות שהבן אדם מכיר, זה לא כמו אהבה של הנפש הבהמית, התאווה והדברים האלה. אהבת השם היא, בדרך כלל לפחות, היא תוצאה של של החוכמה, כי המשכן, שלום זכריה. התוצאה, איך הוא קורא לזה? אהבת השם, אל תחשוב שאין רגש, אל תחשוב שהדוסים, לפעמים אנחנו מסתכלים, שומעים סיפורים על צדיק. אתה יכול לחשוב שהצדיק, שאני יודע, הוא מופשט מענייני העולם וזה, אז הוא נראה לך שהוא כמו קוביית קרח, כי אין לו, אנחנו, שיש לנו תאוות ויש לנו זה, יש לנו חיים. הוא הצדיק, הוא כזה יושב ולומד, מתפלל, מה יש לו? אומר, לא, מה אתה חושב? יש לו בלב אהבת השם כרשפה שלהבת, זה כמו אש, כן, איך זה כתוב? השפה, רשפה, אש. שלהבת יא, משם זה לקוח הביטוי הזה, כן? כי עזק המוות אהבה. אז אהבת השם היא כמו רשפי שלהבת, כמו שלהבת של אש, מתלהבת בלב, עכשיו היא לא סתם מתלהבת בלב. קודם כל כתוב בספרים שהלב זה כמו להב, התלהבות, להב, למד ה' ב', זה כמו הלב, הלב מתלהב. זאת אומרת, הלב זה להב, להב זה להבה, זה להבה של האש. אז היא מתלהבת בלב משכילים. מה זה משכילים? פה משכילים זה משכיל טוב, כן? משכיל, לא כמו שאומרים משכילים, אלא משכילים, כמו שכתוב, משכיל על דבר ימצא טוב, יש בספר משלי, משכיל, משכיל מנצח, משכיל, משכיל... כן, משכיל ביטוי מאוד מאוד חיובי. נכון, בספר, משכילים. כן, בספר תהילים ובספר משלי, משכיל זה דבר טוב מאוד. אז מישהו משכיל, משכיל במה?
בלב משכילים, הוא לא משכיל, לא שם את השכל שלו, הוא לא משקיע בקליפות וגם לא בקליפת נוגה, אלא הוא משקיע את השכל שלו בהתבוננות בהשם. בלב משכילים, המבינים ומתבוננים בדעתם אשר במוחם, את יש לי את המוח שלי, ואני מנצל את המוח שלי, בכל כוחות המוח, מבינים, מתבוננים, אני לא יודע בדיוק מה ההבדל בין מבינים למתבוננים, מתבוננים זה להתבונן עוד ועוד ועוד, בדעתם אשר במוחם, בדברים המעוררים את האהבה. עכשיו, אני מדבר פה על אהבת השם, כן? יש דברים שמעוררים את האהבה. זאת אומרת, האהבה הזאת, זה לא כמו הנפש הבהמית, שלא צריך לפעול עליה יותר מדי, כן? הנפש הבהמית, היא רואה משהו, מיד, טק טק, היא רוצה, זהו, אין, לא צריך. כן, התאווה, כתוב בנביא, כאש בוערה. כן, שם מדובר על תאוות ניאוף בספר הושע. זה כמו תנור בוער, ככה הנביא אומר. כמו תנור בוער. הושע, מי זה היה שהוא אמר, אם היית עובד עבודה זרה, בזמן הייתם בלי תקדימה. כן, למנשה, נכון. אפילו תאוות עבודה זרה, זה מופיע בתור תאווה כזאת, שהיא מופעלת. אבל פה הלב הוא משרת, כאילו, הוא עובד אצל המוח. הוא עובד אצל המשכיל. הלב של המשכיל, המשכיל זה האדם שהוא חושב, מתבונן בדברים המעוררים את האהבה. הוא לא אומר פה מה זה, אלה דברים מעוררים את האהבה. הוא ידבר על זה בהמשך הספר, שהוא ידבר על אהבת השם. יהיה לו כמה פרקים שהוא ידבר על אהבת השם. אז הוא יגיד, איזה התבוננות, איזה מחשבות מעוררות אהבה להשם. כמו שאנחנו, הרי כל יום אנחנו אומרים, ושמע ישראל, אנחנו אומרים, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ואהבת את השם אלוקיך. אז פעמיים ביום אך צריך להגיד ואהבת את השם אלוקיך. צריך לקיים את זה. איך אני מגיע לה... כן, ופעמיים, כן, פעמיים ביום. אז עכשיו, איך אני אגיע לאהבת את השם אלוקיך? אז נסביר. אם אתה תדע מה זה פירוש הפסוק, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אתה תגיע לאהבת את השם אלוקיך. אבל בשביל זה צריך להתבונן, ככל שתתבונן בזה, תלמד את זה. אז... אדמור הזקן, הוא השקיע, אפשר להגיד, הוא השקיע כאילו את כל חייו, את כל תורת החסידות, כדי לעורר, זה חלק גדול מזה שהוא כל כך דיבר, מה שנקרא דברי חסידות, אחרי זה כל הספרים שלו, לא רק ספר התניא, ספר לקוטי תורה ותורה אור, כל הדרושים שלו, מטרה עיקרית, זה לעורר אהבה. לעורר אהבת השם. מה אתה חושב, אהבת השם, אתה אומר, בואו נאהב את השם, כולם מתלהבים לאהבת השם. יש כזה דבר שהוא מגיע כאילו ישר מהלב, אבל זה לא, זה חייב להיות, זה חייב להיות מגובה, או... נכון, זה בנוי על הכרה. והעיקר, העיקר זה, הנפש האלוקית היא נמצאת בשכל, ומשם היא כאילו יורדת, ומשתמשת בלב, ומלהיבה את הלב. אז אהבת השם היא בוערת כמו אש בלב של המשכיל שהוא מתבונן בשכל שלו על הקדוש ברוך הוא, דברים המעוררים את האהבה. זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה של הפעולה של הנפש האלוקית בלב, או בחלל הימני של הלב, זה פה בנקודה חמש שורות מלמטה, וכן שמחת לבב. יש אהבה ויש שמחה. עכשיו, אהבה ושמחה הם בני דודים, הם קרובים, אבל זה לא בדיוק אותו דבר, זה לא, זה תחושה של אהבה, תחושה של שמחה. בדרך כלל, זה, אם אתה באהבה, אתה גם שמח, בטח. אבל בכל זאת, זה משהו בפני עצמו. וכן שמחת לבב. איזה שמחה? הרב אומר, שמחו בהשם, יש כזה פסוק, שמחו בהשם וגילו צדיקים, נכון? אז פה מדובר, הנפש האלוקית, הנפש האלוקית, כל הרגשות שלה, הם כולם מופנות אל הקדוש ברוך הוא. אז אהבת השם אני יודע. מה זה שמחה בהשם? זה אומר, שמחת לבב בתפארת השם והדר גאונו. יש תפארת. זאת אומרת, יש תחושה שבן אדם מגיע לשמחה, שנזכה לזה, שבן אדם הוא מתבונן ורואה עד כמה הקדוש ברוך הוא מפואר, הדר גאונו זכה, כן, כל מיני ביטויים כאלה שיש. מה? הכרת הטוב. פה... זה לא בדיוק הכרת הטוב, כי יש, שוב, הוא מדייק פה, שיש דבר שהוא מביא לידי אהבה, הוא לא אמר אפילו, יש התבוננות שמביאה לידי אהבה, יש התבוננות שמביאה לידי שמחה ותפארת. אהבה, אז בהמשך הוא ידבר על זה באמת, שנזכה להגיע, בהמשך הספר, הוא יגיד שיש כל מיני, אני יכול להתבונן כמה השם גדול, גדול, גדולת השם, אני יכול לקרוא על זה, אני יכול להתבונן כמה השם עושה לי טובה.
כאילו זה הכל גוונים שונים. אז עכשיו פה מידת התפארת, מידת שהאדם שמח בתפארת השם, אז הוא קורא לזה שהוא תפארת השם והדר גאונו, שזה גם תוצאה של ההתבוננות בשכל, כאשר עיני החכם אשר בראשו, בנוי על הפסוק, החכם עיניו בראשו. מה זה החכם עיניו בראשו? שהוא עיניו זה שהוא בוחן דברים, שהוא העיניים זה חוכמה, זה לראות, לראות בחוכמה. עיני החכם אשר בראשו, במוח חוכמתו ובינתו, זה הכוונה החכם עיניו בראשו. הכוונה שהוא מנצל את הראש שלו, זה הכוונה החכם עיניו בראשו. איך במשך הפסוק, והכסיל בחושך הולך. הכסיל כאילו כמו בן אדם הולך, לא מסתכל למין ושמאלה, דופק את הראש בקיר, זה הכסיל בחושך הולך. מה זה החכם עיניו בראשו? שהוא מפעיל את השכל שלו בדברים הנכונים. זה הכוונה. במוח חוכמתו ובינתו. עכשיו הוא מסתכל, אנחנו עכשיו, עוד פעם, זה בתוך הדוגמה, שאיזה הסתכלות, איזה התבוננות בשכל מביאה, היא גורמת אצל האדם תחושה של שמחה בתפארת השם. כאשר מסתכלים, העיניים שלו מסתכלים ביקר הדמלכה. ביטוי שכתוב בזוהר, להסתכלה בעיקר הדמלכה. זאת אומרת, אתה רואה מלך, אתה הולך כמו שאנשים הולכים, אני יודע, בן אדם הולך ללונדון, אני יודע, הולכים, הנה אח שלי הלך פעם לזה, ללונדון, מסתכלים שם על ארמון המלכות. אנשים אוהבים להסתכל על זה, פאר כזה, אתה אומר, וואי, איזה דבר מפואר. אז זה כתוב בגמרא, לעולם ירוץ אדם, לקראת... אפילו לקראת מלכי אומות העולם. עכשיו אם יגידו שבא פה איזה מלך, לא יודע, יש היום איזה מלך, נגיד שיש היום איזה מלך בעולם, אין היום, אין כל כך מלכים, בכל זאת יש כאלה שעושים להם כבוד, יבוא איזה ביידן, לא מי שיחליף אותו, ביידן כבר קשה לכבד אותו, את הפרקל החזה, מי, לא, אבל יבוא איזה מישהו, איזה כן, ראש ממשלה זה גם, זה לא כבוד, נשיא, כן, בחינה מסוימת, נכון. אבל מלכים זה כאילו כל הכבוד הוא שייך במיוחד למלכים, אז אם אתה רואה מלך, כתוב בגמרא, במסכת ברכות, מצווה לרוץ, כאילו, מצווה לרוץ ולראות את הכבוד של המלך. למה? שאם יזכה לעתיד לבוא, הוא יראה את הכבוד של המלך עכשיו, אז הוא יראה אחרי את הכבוד שיהיה למלך המשיח, את הכבוד של מלכות ישראל. עכשיו כבוד, וכתוב שהכבוד, כבוד מלכים מנחלו, הכבוד של המלך הוא בגלל שהקדוש ברוך הוא נותן ממלכותו לבשר ודם, בעצם הכבוד, מי זה מלך הכבוד? השם יזוז וגיבור. אז עכשיו שבן אדם מסתכל במשהו, זה נקרא להסתכלה ביקר הדמלכה, יקר זה כבוד, יקר, כל אנשים יתנו יקר לבעליהם, יקר זה כבוד, יקר בארמית זה כבוד. אז כתוב בזוהר שיש כאלה צדיקים שמה שהם רוצים זה רק, עזוב אותי כל דבר, אני, הדבר שהכי מעניין אותי זה להסתכל בעיקר הדמלכה. זאת אומרת, אני לומד על תפארת, אני מסתכל כאילו בתפארת השם, כמו כל מיני, למשל, יש כל מיני פיוטים, על המלאכים וזה, שאנחנו אומרים קצת בימים נוראים וזה, בימים נוראים, מה שנשאר היום מהפיוטים, אבל יש בפיוטים שאנחנו לא אומרים, יש המון פיוטים שמדברים על גדולת השם. אז אם אתה נכנס כאילו לאווירה הזאת, ואתה מבין שיש פה גדולת השם, אז זה להסתכל בעיקר הדמלכה, זה מעורר אצלך רגש בלב של שמחה. מעניין, כאילו, צריך לחשוב על זה. כאילו, זה לא כל כך, היום שאתה אומר לבן אדם שמח, כמו שאתה אומר, בדרך כלל, כשאני אומר שמח, זה כאילו הכרת הטוב, אני שמח. אבל יש, כתוב גם, יש כזה דבר כמובן, כתוב ושמחת בכל הטוב, יש כזה, כמובן שיש כזה דבר. אבל פה הוא מדבר על שמחה, שאני שמח מזה שאני רואה את תפארת השם. אני אומר, איזה דבר מפואר, איזה שמחה לראות את זה. זה כאילו פותח לי את הלב לראות כזה דבר מפואר. על ידי זה, אתה מגיע לקשר האישי. כן, אבל אתה, על פנחס, אתה כל הזמן חוזר לקשר האישי, אני חושב שהוא לא מדגיש פה את הקשר האישי. קשר האישי זה עוד נקודה. זה עוד נקודה של שמחה. מה זה שמחה? שמחה בלב, זה שמחה שלי. אני לא יכול להיות שמחה שלך. אז זה לא... אני יכול להשתתף איתך. אני יכול להבין אותך. אז פה כתוב, טוב, אני... בעזרת השם שנגיע לזה, כתוב שיש שמחה ב... יש שמחה, נגילה ונשמחה בך. חז"ל אומרים, לא זוכר בדיוק עכשיו את המדרש הזה, שיש את השמחה במה ש...
את השמחה בזה שאני מקבל מזה, ויש את השמחה בזה שהבן אדם הוא כבר, הוא שוכח את עצמו, שהוא כמו ההוא שהוא בא למוזיאון, והוא, יש אנשים שיש להם נפש של אומן, הוא רואה עכשיו תמונה במוזיאון, לא יודע מה, הוא רואה תמונות, הוא מגיע, וואי, הוא מתפעל, הוא אפילו לא חושב, הוא לא, זה לא שהוא מרגיש. אבל זה שאני נהנה לראות את הדבר. כן, אבל הוא כאילו נשאב, הוא שוכח את עצמו. זה לא שהוא מרגיש את הטובה שמגיעה אליו. הוא נהנה מעצם העובדה שהוא רואה פה יצירה מדהימה, וזה עושה לו שמח בלב. זה עושה לו פותח, מרחיב לו את הלב. זה עושה לו שמח בלב. מה זה לא? כן. אבל זה כבר, הוא יכול ממש לשכוח את עצמו. לא, הוא שוכח לאכול, הוא שוכח לשתות, כי זה ממלא אותו, אבל הוא נשאב לתוך זה, זה הכוונה. זה כבר לא, במיוחד בשמחה בהשם, זה כבר לא אגואיסטי. זה לא שהוא מרגיש את האגו, הוא לא מרגיש את הטובה. הוא יכול להיות עני ורעב ושום דבר, והוא רואה את זה מרחוק, והוא עכשיו כמו זה אלי ואנבהו. אז שמה, דווקא שמה רואים שיש שמחה גם על מפלת הרשעים. או, הנה, היום אנחנו שמחים. על מה אנחנו שמחים? בעבוד רשעים רינה. בעבוד רשעים רינה, חיסלו שני מחבלים, נשאר עוד כמה אלפים, עוד כמה מיליונים, אבל יהיה התחלה. אז, התחלה טובה. אז כתוב בעבוד רשעים רינה, תעבור הרינה במחנה, והדרו לכל חסידה, ולעשות כמה בגויים, תוכחות בלאומים. זה שמחה. וגם סוג של שמחה. וגם שמה השמחה שהרשעים יובדו, זה גם כמובן שמחה בגלל שאנחנו עכשיו עד קצת אנחנו יכולים לנשום לרווחה, בגלל שקצת פחות אחד הרשעים הגדולים שכל הזמן רצה להרוג אותנו פחות, אבל הרי יש עוד הרבה אחרים שרוצים להרוג, אבל אני שמח בעצם העובדה שיש כליון הרשעים. איתם וחטאים אין ארץ ורשעים עדנם, ברכי נפשי את השם הללויה. כתוב דוד המלך, הוא הפעם ראשונה שאמר הללויה בספר תהילים, זה אחרי שהוא הגיע לפסוק הזה. איתם וחטאים מן הארץ. עד אפשר להגיד הללויה, עד אפשר להלל את השם. חטאים ולא חוטאים. מה? חטאים ולא חוטאים. זה מה שחזל אומרים, בסדר, זה היה בישראל, אבל כתוב, ראה במפלתם של רשעים, זה דווקא כן כתוב, שהוא אמר 104 מזמורים, והוא לא אמר הללויה, עד שראה במפלתם של רשעים, ואז על זה הוא אמר שירה. אז אומרים שירה, מתי אומרים שירה? מפלת הרשעים. אז אני חושב שגם זה דוגמה, הוא לא מביא את הדוגמה הזאת פה, הוא פעם אומר להסתכל בעיקר הדמלכה. אבל גם שבעבוד רשעים רינה, זה גם דוגמה למשהו שבלי קשר לזה שאני נהנה מזה, אפילו אם יש עדיין עוד הרבה רשעים, אבל יש פה איזה משהו שהקדוש ברוך הוא חשף השם את זרוע קודשו לעיני כל אפסי הארץ. טוב, נסיים פה את זה. מסתכלים בעיקר הדמלכה, ותפארת גדולתו עד אין חקר ואין סוף ותכלית, כמבואר במקום אחר. וכן שאר מידות קדושות שבלב, הן מחבד שבמוחין. עכשיו נסכם את זה. אז הוא נתן לנו שתי דוגמאות למידות הקדושות שבלב, שהן פעולת הנפש האלוקית. שזה דוגמה אחת, זה אהבת השם. הוא אמר, יש דברים הכל מתחיל מהחבד, מתחיל מהחוכמה, בינה ודעת. יש דברים שמעוררים את אהבת השם, ויש דברים שמעוררים את השמחה ותפארת השם, ויש עוד מידות. הוא למשל, הוא מעניין שעכשיו הוא לא הביא יראת השם. תמיד בדרך כלל הוא הביא אהבה ויראה. אני לא יודע משום מה עכשיו הוא כאילו דילג על היראה, אבל הוא אמר שאר מידות. אז שאר המידות שיש בלב, זה נקרא בחלל הימני של הלב, שהוא החלל היותר עדין, כאילו החלק היותר עדין של הרגשות, ששם יש רגשות אלוקיים קדושים. אבל עיקר הנפש האלוקית, הפיקוד שלה זה במוח. משם היא משפיעה על הלב. הלב, שהלב עובד בשירות הנפש האלוקית, אז החלק הימני של הלב, הוא יש בי רגשות קדושים. ולעומת זאת, הנפש הבהמית, היא נמצאת בחלל השמאלי. עכשיו, בהמשך בדיוק יגיד, זה צריך לראות בפעם הבאה בעזרת השם, שיש מאבקי כוח ושליטה. עכשיו, השאלה, מי ישלוט? הנפש האלוקית שהיא במוח, או הנפש, ואז המוח ישלוט על הלב, או הנפש הבהמית שהיא בלב, ואז הלב ישלוט על המוח. זה כל הזמן יהיה הורדת ידיים. זהו, עד כאן החלק הראשון של פרק ט'.